שלום, תודה שחזרתם אליי. הגענו למשפט האחרון של הפרק, משפט השקולים. מה זה משפט השקולים? מה המשמעות שלו? מה הוא אומר? את זה אנחנו נראה עכשיו. אז בואו נתחיל. בשיעור הזה אנחנו נראה איך מטריצה הפיכה מתקשרת לכל נושא שלמדנו עד עכשיו, וגם נראה בהמשך שהוא מתקשר לכל נושא שגם נלמד בעתיד. משפט השקולים למעשה מקשר לנו כל נושא שלמדנו, לתוך מטריצות הפיכות. המשמעות של משפט השקולים הוא, מה הכוונה כשאנחנו אומרים משפט השקולים? אנחנו נרשום הרבה מאוד משפטים, שכולם אומרים במילים אחרות בדיוק את אותו הדבר. את מה הם אומרים? שמטריצה A מסדר N על N ריבועית, היא הפיכה. כולם יגידו את אותו דבר במילים אחרות. למשפט הזה יש חשיבות מאוד מאוד גדולה. המשפט עוזר לנו לקשר בין נושאים שונים בקורס, כי אנחנו נקשר את הנושא הזה לכל הפרקים שלמדנו עד עכשיו. אז אנחנו נקשר את כל הנושאים ביחד, ובעתיד נמשיך לקשר גם לנושאים הבאים שיבואו. המשפט מסכם לנו הרבה נושאים ביחד, אנחנו נראה סיכום של הרבה מאוד נושאים בתוך משפט אחד. הידיעה שאחד מהסעיפים נכון, מיידית יגיד לנו שכל הסעיפים נכונים. אנחנו נרשום הרבה משפטים עם הרבה מאוד סעיפים. סעיף אחד נכון, אוטומטית, כולם נכונים. ומצד שני, מספיק שאחד הסעיפים לא מתקיים, אוטומטית אנחנו נדע שכל הסעיפים במשפט לא מתקיימים. את משפט השקולים אנחנו נכ... נכתוב, אבל לא נוכיח. בשביל להוכיח, צריך לשמור על סדר מאוד מאוד ספציפי של הכתיבה, אחרת הולכים שם לאיבוד. המטרה זה לא ההוכחה. את רוב הנושאים שיש שם, רוב המשפטים שמופיעים שם, אנחנו כבר הוכחנו. המטרה שלנו זה לא ההוכחה, כמו הסיכום והקשר בין הדברים. ושם נשים את הדגש. אחרי כתיבת... שני סעיפים של המשפט, ההמשך יהיה בצורה של משחק. מה זה אומר משחק? לא לדאוג, אנחנו עכשיו לומדים מתמטיקה, מה כבר אפשר לשחק? אז הרעיון אומר ככה, ידידינו המצוירים, שמשחקים סוג של תפקיד של סטודנטים, יזכירו לנו נושאים שונים שלמדנו במהלך השיעורים עד לכאן. כל נושא כזה שהם יזכירו לנו שלמדנו, יתרום סעיף למשפט השקולים. מה זה אומר? יתרום סעיף שהמשמעות שלו, במילים אחרות אומרת, שקילות להיות מטריצה ריבועית, הפיכה. הנה מה אני ממליצה לכם, איך לצפות בסרטון הזה. בכל פעם שעולה נושא חדש, ייצרו את הסרטון וחשבו מהו השקול המתאים למטריצה הפיכה, שקשור לנושא שאנחנו מזכירים אותו. אבל, חשוב מאוד לזכור לאורך כל הדרך, מההתחלה, באמצע ובסוף. הרבה מאוד מהגרירות שיופיעו פה לא יהיו נכונות אם המטריצה בכותרת, המטריצה הנתונה לנו, היא לא ריבועית. כשנגיע לאמצע המשפט, כבר נשכח שיש לנו מטריצה ריבועית, ואנחנו עלולים לקחת דברים ולעוות להם את המשמעות. אני אראה לכם את זה בסוף. בסוף אני אראה לכם איך גרירות מסוימות שמופיעות פה במשפט, לא נכונות כשהמטריצה היא לא ריבועית. כרגע, לאורך כל המשפט, המטריצה שלנו היא ריבועית. אז הנה הניסוח. בואו נתחיל שני סעיפים ראשונים, ואז נצא לדרך. נתונה A, מטריצה מסדר N על N, ריבועית. אזי, הבאים על המטריצה A שקולים. הבאים שקולים. כל מה שאנחנו נכתוב פה אומר בדיוק את אותו הדבר. אחד, המטריצה A הפיכה, כלומר A מינוס 1 קיימת. מה זה אומר שמטריצה היא הפיכה? יש בעולם הזה מטריצה A מינוס 1. מה זה אומר? שיש מטריצה B, כך ש-AB שווה BA שווה ל-I. זה הנתון הראשון. הסעיף השני אומר R A שווה ל-M. ואני שוב מסבירה. שקולים פירושו, מטריצה ריבועית A הפיכה, הדרגה N, הדרגה N, המטריצה הפיכה. כל גרירה פה זה אם ורק אם, וככה זה ימשיך לאורך כל הסעיפים שאנחנו נכתוב במשפט הזה. אז הנה הדוגמנית מביאה לנו את המושג הראשון שאנחנו רוצים למצוא לו שקילות למטריצה הפיכה, שחלוף. למדנו לשחלף מטריצות. איך המילה שחלוף, או המושג שחלוף, מתקשר למטריצה הפיכה? בבקשה. הנה שקול עם הנושא של שחלוף. המטריצה A,T, הפיכה. A הפיכה, אם ורק אם A,T הפיכה. שחלפנו וקיבלנו מטריצה אחרת, שגם היא הפיכה. מה המושג הבא? שקילות שורה. A שקולת שורות למטריצת היחידה. כלומר, A הפיכה, אם ורק אם היא שקולת שורות למטריצת היחידה. בואו נמשיך. אהה, מטריצה קנונית, נכון, סופר דוגמנית היא מטריצה קנונית, היא מזכירה לנו את המטריצה הקנונית. טוב, איזה שקול להפיכות אפשר למצוא עם מטריצה קנונית? ש-A שקולת שורות למטריצת היחידה. שקולת שורות למטריצה היחידה, פירושו מטריצה קנונית. הצורה הקנונית של A היא מטריצת היחידה. אמרת את אותו דבר? רגע, ב-4 לא אמרנו את המילה ב בחמש אמרנו את המילה קנונית. זה לא בדיוק אותו דבר. יש לכם תחושה שכן? אל דאגה. זה בדיוק הרעיון, להגיד המטריצה הקנונית של A היא מטריצת היחידה. או להגיד ש-r, a שווה n, או להגיד ש-a הפיכה, כולם אומרים את אותו דבר. לכן מרגע זה ואילך, לא נחשוב על זה ככה. כל הסעיפים אומרים את אותו דבר, ושוב לא לשכוח, בתנאי שהמטריצה ריבועית. בואו נמשיך. מערכת משוואות לינארית הומוגנית, עוד משהו שלמדנו. מה שקול הפעם? למערכת a x שווה 0, רק הפתרון הטריוויאלי. אהה, יש לנו גם מערכת משוואות לינארית אי-הומוגנית. מה השקול הפעם? למערכת AX שווה B, פתרון יחיד לכל B ב-FN. לא משנה איזה B תיקחו, תמיד יהיה פתרון, והוא תמיד יהיה יחיד. Oh. מרחב נפרס, עוד מושג שלמדנו. מהו השקול המתאים הפעם? המרחב הנפרס על ידי שורות A הוא FN. רגע, יש לנו פה עוד אחד. המרחב הנפרס על ידי עמודות A הוא FN. כל זה שקול, להיות המטריצה הפיכה, להיות הדרגה N וכן הלאה. הנה אנחנו ממשיכים. צירוף לינארי. כל וקטור B ב-FN הוא צירוף לינארי של שורות A. אני מניחה שאתם כבר מניחים מה יהיה 11. כל וקטור B ב-FN הוא צירוף לינארי של עמודות A. תלות לינארית. שורות A בלתי תלויות לינארית. מה עוד אני אגיד? נכון, עמודות A בלתי תלויות לינארית. אהה, בסיס. מה אתם חושבים שיהיה שקול הפעם? שורות A הן בסיס של FN. ואם זה השורות, אז מה עוד אני אקבל? נכון, עמודות A הן בסיס של FN. יש לנו פה גם מימד. מימד מרחב השורות של A הוא N. מימד מרחב העמודות של A הוא N. או, הוא? מטריצות אלמנטריות. A היא מכפלה של מטריצות אלמנטריות. פולינומים, גם פולינומים משתתפים פה. איזה שקול יש לנו לפולינומים? בואו נראה. A מאפסת פולינום עם מקדם חופשי שונה מ-0. זוכרים משהו? את ההגדרה של הצבת מטריצה בפולינום? זוכרים מה קרה שם כשהיה לנו מקדם חופשי שונה מ-0? נכון, את הכיוון. 19 גורר 1, כלומר, A מאפסת פולינום עם מקדם חופשי שונה מ-0, כבר ראינו שזה מוביל ל-A הפיכה, אפילו הצלחנו למצוא את A מינוס 1. ושימו לב, הכיוון השני, כלומר, 1 גורר 19 עם A הפיכה, היא בהכרח מאפסת איזשהו פולינום עם מקדם חופשי שונה מ-0. מוזר, איפה המשפט הזה נמצא? עוד לא ראינו אותו. אהה. זה יהיה המשפט האחרון שאנחנו נלמד בקורס הזה. אולי האחרון, אולי כמעט אחרון, אבל הוא יגיע ממש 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 בסוף הקורס. יסגור לנו את המעגל. זהו חברים, זה היה משפט השקולים. אני מקווה שאתם רואים איך מטריצה ההפיכה מאגדת לנו את כל החומר והנושאים שלמדנו עד עכשיו, ושנלמד בעתיד. שנראה אותם גם בעתיד כמובן. במשפט השקולים נתונה כמובן A מטריצה N על N. עכשיו אנחנו נראה מספר שקילויות שהן לא נכונות כשהמטריצה היא לא ריבועית. אם אנחנו לרגע נשכח שהמטריצה היא ריבועית וניקח מטריצה לא ריבועית, חלק מהדברים שיש כאן לא נכונים. אני רוצה ממש להראות לכם דוגמאות. למשל, 6 ו-7 כשהמטריצה היא ריבועית AX שווה 0 פתרון טריוויאלי, אם ורק אם AX שווה B פתרון יחיד לכל b. ואם המטריצה היא לא ריבועית? זה ממש לא נכון. בואו נראה דוגמה. בואו ניקח את המטריצה הלא ריבועית, 1, 0, 0, 1, 0, 0, מה אנחנו יודעים להגיד עליה? למערכת ההומוגנית h שווה 0 רק הפתרון הטריוויאלי. למה? מהו תנאי לפתרון יחיד במערכת הומוגנית? שהדרגה שווה למספר הנעלמים. אז באמת הדרגה היא 2 ומספר הנעלמים 2, יש לי רק הפתרון הטריוויאלי. x ועוד 0 y שווה 0, 0 x ועוד 1 y שווה 0, x ו-y הם 0, נגמר. רגע, אבל מה קורה אם אני לוקחת את b להיות 1, 1, 1, למערכת h שווה b אין בכלל פתרון. איך אני יודעת? כי הדרגה של a,b היא 3, תצמידו לכאן 1, 1, 1, תקבלו דרגה של a,b3, שהיא גדולה ממש מהדרגה של a ששווה ל-2, אז למערכת אין פתרון. אז זה לא נכון אוטומטית להגיד שאם ל-a שווה 0 יש פתרון יחיד, אם ורק אם ל-a שווה b יש פתרון יחיד. מתי זה נכון? בתנאי שיהיה ריבועית. ואז מה המשמעות של שני אלה? שהמטריצה היא הפיכה. הנה עוד דוגמה. 12 ו-13. שורות A בתל, אם ורק עם עמודות A בתל. זה נכון? כן, בתנאי שהמטריצה ריבועית, אחרת זה לא נכון. למה לא נכון? בואו נראה דוגמה. בואו ניקח את המטריצה A הלא ריבועית מסדר 2 על 3, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0. מה אנחנו רואים פה? שורות A בלתי תלויות לינארית. הן לא פרופורציונליות, אבל עמודות A תלויות לינארית, יש פה עמודת אפסים, כל קבוצה שיש בה אפס היא תלויה לינארית. והנה דוגמה נוספת אחרונה לשקילות שגויה, 12 ו-6, כלומר, שורות A בלתי תלויות, אם ורק אם, A, X שווה 0, רק הפתרון הטריוויאלי. זה נכון במטריצות ריבועיות, במטריצות לא ריבועיות, העובדה ששורות A בתל, לא גורר של המערכת ההומוגנית, רק הפתרון הטריוויאלי. איפה יש דוגמה? כי כתובה לנו ממש פה, אותה מטריצה A. אם אני מסתכלת על שורות A, הן בלתי תלויות לינארית, אבל אין פה פתרון יחיד למערכת ההומוגנית, יש פה אינסוף פתרונות. הרי מראש יש לי רק שתי משוואות עם שלושה נעלמים. אז גם הגרירה הזו לא נכונה. אז כמו שאתם רואים, חייבים מאוד מאוד להיזהר. לאורך כל המשפט, ההנחה, הנתונה מראש היא שהמטריצה היא ריבועית. זהו חברים, סיימנו את המשפט האחרון של הפרק, בשיעורים הבאים נפתור כמה תרגילים שקשורים לכל מה שראינו במטריצות הפיכות. תודה רבה לכם.